אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראה אדוני, הקטנים עם הגדולים. יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם לאדוני, עושה שמיים וארץ, השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם, לא המתים יהללויה, ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, מעתה